ואני רוצה לבוא ולספר לכם איזה משהו שלא הרבה אנשים ככה יודעים אותו. הרבה אנשים לא מכירים את הדברים האלה מקרוב, אבל אני רוצה לבוא ולספר לכם איזה משהו שאני חושב שזה יאיר להרבה אנשים איזה נקודה בעבודת השם שלהם. אתם יודעים שאני נוסע עם הרב שלי, הרב רונן שאולו, לכל מיני מקומות בארץ, ובכלל בשנתיים האחרונות יצא לי להיות קרוב הרבה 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 יותר מכל השנים שהיה, מכל השנים שאנחנו יחד, מתוך הכמעט 9 שנים האלה. ושאנחנו מתקרבים לכל מיני מקומות ואנחנו נוסעים באוטו, אז הוא אומר לי, אני אומר לו יותר נכון, אומר לו, הרב, אולי אני אתחלף איתך שלא יראו שהרב נוהג לתלמיד. אומר לי, לא. ככה זה צריך להיות. מה אתה חושב ששחד ושלום שיחשבו שיש בי שררה, שאני נוהג שררה? מה פתאום? לא שאני חושב שמישהו יש לו נהג הוא בשררה חד ושלום, מה פתאום? אלא אני נוהג בדרך הזאתי שהרב צריך לנהוג והתלמיד יושב על ידו. ולא איזה משהו אחר שצריך לקרות. יודעים שהוא עושה לנו לפעמים כל מיני ערבים אצלו בבית, בלי שום קשר לכל מיני אירועים מיוחדים למיניהם. סתם, גם על הדרך, כל שכן אם זה אירוע מיוחד. אתם יודעים מי עומד על המנגל ומנפלף לנו ולא רוצה שאף אחד יחליף אותו ויגע. הוא. ולא אף אחד אחר. כשאני שואל אותו, אבל הרב, למה? בוא תשב, תנוח, אתם עובדים כל השבוע, אתם עובדים קשה. אומר לי, ואני יותר טוב מאברהם אבינו? שאברהם אבינו היה מגיש ורץ ועוזר ועושה הכל, אני יותר טוב ממנו. וחוץ מזה, שיש בזה מידת הגאווה שאתה יושב וכולם ככה הגישים לך בבית שלך. ההפך, אתה צריך אתה להגיש, להביא. אני יכול לספור לכם על בכל השנים האלה שאנחנו איתו, על יד וחצי, כמה פעמים ישבנו איתו החברים, התלמידים שלו, ואנחנו שילמנו. הוא לא מסכים שאף אחד ישלם. על כלום, על שום ארוחה. רק הוא משלם. ואוי לו למי שיוציא כסף מהכיס. יכול לספור לכם, אני אומר לכם על יד וחצי כמה פעמים אני שילמתי. וגם אחרי זה הוא ביקש, בוא אני רוצה להחזיר, לא, לא. תבינו, אומר לי, אני לא מוכן חס ושלום לנצל אף אחד, שאף אחד לא יחשוב על זה לעולם. יודע שיש הרבה רבנים שמנצלים את התלמידים שלהם, אני לא יהיה אחד מהם אף פעם, אבל הרב זה לא ניצול. אני לא רוצה שאפילו שזה ייראה כמו ניצול. כל מי שפה איתי מקבל שכר על כל הפעולות שהוא עושה. שזה לא ייראה רגע לניצול, כי הגמרא אומרת, אוי לו למי שמנצל יהודים. אוי לו למי שמנצל את העם הזה. שינצלו את ילדיו ככה. אני עומד איתו לפעמים, סופי שיעורים, שיעור היה שעה, הוא עומד עוד שעה וחצי עם האנשים, מחוץ לשיעור. לפעמים אנחנו נשארים, הגבאי כבר סוגר את הבית כנסת, אבל הוא שומע את הבכי של עם ישראל, בוכה איתם ביחד, מחבק אותם, אוהב אותם, את כולם עד האחרון, לא מפספס אף אחד. אם הוא צריך ללכת, הוא מדבר איתם אחרי זה בטלפון, שיש לו זמן, שהוא יכול. אנשים לא יודעים את זה. מסירות נפש ענקית. הוא אמר לי כמה פעמים, אברהם, רב שאין לו אהבת ישראל, ספק, ספק אם הוא יכול להיות אי פעם משהו. אהבת ישראל נמדד בזה שאתה שומע את הבכי ואת הנעקה של עם ישראל. כל שיעור זה ככה. אמר לי, קודם כל, אני אבא. ואני יכול להעיד לכם מי זה הרב הזה, הרב רונן. מה זה אבא, איזה אבא הוא. אמר לי, אחרי זה אני גם בן להורים. אני יכול להעיד לכם מה זה הכיבוד הורים שלו. אמרתי זה גם בכמה שיעורים. אני אח גם. אני יכול, מבלי לפרט פה יותר מדי, להגיד לכם שהוא, שאין מילים על זה אפילו. בעל, שלא נדבר בכלל. אומר לי, אני קודם כל חבר שלכם. קודם כל אני חבר של התלמידים. קודם כל אני, אחרי זה הוא, אני לא יכול להגיד את זה, אבל הוא אומר את זה. אחרי זה אולי אני הרב שלהם גם. אבל קודם כל, תמיד תזכור את זה. צריך להיות בן אדם. לפני הכובע והזקן והמקבעת.
אתה יודע שבשבילי זה כמו בגדי עבודה. היא חוזר מיד אחרי זה לטרניק שלי. להיות בן אדם, לא הרבה אנשים יודעים את זה. אתם יודעים איך הכרתי אותו, באיזושהי דרך. לא אני הכרתי אותו, אשתי הכירה לי אותו. היינו עוד קצת מתקרבים לתורה ולמצוות. היא הלכה יום אחד לאיזה שיעור תורה עם שני חברות שלה, עם יעל ותמר זה היה. היא חזרה מהשיעור תורה, אומר לי, תקשיב, אתה לא מאמין מה היה שם. זה היה בפופל 20 בראשון לציון. אומרת לי, אני מספרת לך משהו עכשיו, אתה לא תאמין. אני הייתי כבר נגיד 3-4 חודשים בתשובה. היא אומרת לי, תקשיב, אתה לא מאמין מה קרה בסוף השיעור. אמרתי לה, מה קרה? מה את ככה? אומרת לי, מה שאני אספר לך עכשיו, אתה תשאל אותי כמה פעמים זה באמת קרה. אמרתי לה, מה קרה? אומרת לי, בסוף השיעור הרב שם נתן דרשה חזקה על צניעות. מישהי בא אליי בסוף השיעור, אמרה לו, הרב, תקשיב, אני קיבלתי את הדברים שאתה אומר. אני מסכימה איתם, אני רוצה להיות צנועה. אבל אין לי כסף לקנות בגדים. אומרת לי, אתה לא תאמין מה קרה. הרב מוציא כסף מהכיס, סופר לה שטרות, אומרת לי, נראה לי שם איזה 800, 900, 1,000 שקל, ונתן לה. אמר לה, קחי, תקני בזה בגדים צנועים, ואם יחסר לך, תבואי עוד פעם. היום אני יודע שזה מכסף שאין לו. היום אני יודע מזה שהוא מוכן למסור נפש על אנשים מאיפה שאין לו. העיקר שאנשים יעבדו עבודת השם אמיתית. בלי הוראות קבע, בלי התרמות, בלי תרומות. לפני כמה ימים היינו בשיעור ביחד. את הספר שלו הוא לא מוכר. אבל ספר של רב אחר, הרב אברהם ישראל, הוא מכר אותו בשיעור. הרב רונן מוכר ספר של מישהו אחר, ואת הספר שלו הוא לא מוכר. יש. אמרתי לעצמי, מה זה? לכולם הוא מפרגן, אבל אף פעם לא מפרגנים לו. את של כולם הוא מוכר, אבל את שלו הוא לא מוכר. אמרתי לו, הרב, יש רב ותלמיד בגמרא, קוראים לו רבי עקיבא ורבי טרפון. רבי טרפון אמר לרבי עקיבא, עקיבא, מי שעוזב אותך, פורש ממך, פורש מן החיים. אני אומר לך, הרב, מי שעוזב אותך, מי שפורש ממך, פורש מן החיים.